מוכן? מה נפתנה? נו, רגע. תשאיר יפה. 3, 4, מה נפתנה הלילה זה מכל הלילות שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה הלילה זה כולו מצה הלילה זה כולו מצה שבכל לילות אנו אוכלים שער ירקות שער ירקות הלילה זה כולו מאור הלילה זה כולו מאור בכל הלילות אפילו פעם אחת הלילה זה שתי פעמים הלילה זה שתי פעמים שבכל הלילות אנו אוכלים כל הלילות אנו אוכלים בין יושבינו ובין מסובין הלילה זה כולנו מסובין הלילה זה כולנו מסובין לא על הציצי שלך. היית אמור להחזיק את המצות ביד כל הזמן ששאל לנו נראה לי, כי עכשיו אתה אמור להניח אותם. הנה, אתה רואה, הנה ליאת. אז עוד פעם. תתחיל מההתחלה. אבא, אני רוצה לראות. רגע, המצות אין לה